היי חברים, מה המצב? כאן יוגב מרקנטי, והיום אני רוצה לדבר איתכם על תוכנית האימון שלי ובכללי הנחיות איך לבנות תוכנית אימון. אז ככה, אני אראה לכם. קודם כל אני מראה לכם את ההוראות של התוכנית אימון. תחילה חשוב שנבחר את התרגילים שאנחנו רוצים לעשות בתוכנית אימון. אנחנו יכולים לבחור לתרגילים לחזה, גב, כתפיים ורגליים, בין 2 ל-5 תרגילים. כמובן ש זה תלוי בסוג התוכנית אימון שלנו, אם זה full body workout, אם אנחנו מחלקים ל-AB, עליון תחתון, קדימה ואחורה. יש כל מיני סוגי תוכניות אימון, ולידיים בין 2 ל-3 תרגילים. הכוונה זה בכל סשן. ואחרי זה אנחנו יכולים, עוברים לשלב הנוסף, כעת לחלק את התרגילים לפי תדירות שבועית, תלוי שוב פעם בסוג התוכנית האימון שלנו. לדוגמה, אם זה שריר גדול, אז כל 72 שעות, חזה, גב, רגליים, כן מומלץ לנוח בערך 72 שעות. למתאמן מתחיל הוא יכול לנוח גם 48 שעות, אם אנחנו עושים full body workout 3 פעמים בשבוע, אם אנחנו עושים 2 אימונים בשבוע, אז כן, זה יוצא כל 72 שעות, זאת ההמלצה הכי טובה. לשריר בינוני כל 48-72 שעות, בדרך כלל זה כתפיים וידיים, וכמובן ששריר קטן זה כל 24 שעות, 48 שעות, זה יכול להיות עמות, זה יכול להיות תאומים, וגם כן ידיים בכללי. לדוגמה, לגבי מה שאמרתי, לגבי שריר בינוני, זה יותר נכנסים פה הנושא של הכתפיים, אם זה תרגילים פשוטים, ואם זה תרגילים מורכבים, אז 72 שעות. שוב אני חוזר לגבי תדירות לפי תרגילים, זה תלוי בסעיף הקודם. תרגיל מורכב בין 48 ל-72 שעות, כל הסוגי לחיצות, סקווטים, דדליפטים, כל הווריאציות האלה, מתח, כל החתירות למיניהם, 48 ל-72 שעות, ותרגילים פשוטים. תרגילים פשוטים, אז לנוח בין 24 ל-48 שעות, כל התרגילים שמעורבים חד מפרקים, כמו הרחקות כתפיים, פשיטות למיניהם של הידיים, של הרגליים. ובטן, כן אפשר לנוח בין 24 ל-48 שעות. ומה שקורה לגבי ההתקדמות שלנו של התוכנית, יש לנו מספר סעיפים, חשוב שנתייחס אליהם בכובד ראש ולא פשוט נעשה מה שבא לנו. הדברים האלה ייתנו לנו באמת את ההתקדמות, וככה באמת נראה שמה שאנחנו עושים באמת פרקטי. סעיף מספר 1 זה להעלות את משקל 1 לשבוע שבועיים, בשריר גדול לנוח בין 2.5 קילו ל-5 קילו, בשריר קטן בין 1.25 ל-2.5 קילו. זה להעלות בין שבוע לשבועיים, לנסות להגיע למצב שאנחנו מצליחים להעלות את המשקלים. בנוסף יש עוד וריאציה, להגדיל סט אחד לשבוע-שבועיים, ועל פי מה שידוע כיום יש לנו איזשהו טווח שאנחנו צריכים לעמוד בו, זה תלוי ברמה של המתאמן. הרף המינימלי, הווליום המינימלי הוא 10 סטים בשבוע, והווליום המקסימלי הוא 20 סטים בשבוע. כל מה שאני אומר כרגע זה נכון לגבי מתאמנים שהם מתאמנים באופן טבעי. כל האנשים שמתאמנים באופן לא טבעי, אז הטווחים שלהם הם שונים לגמרי, הם יכולים להעמיס ווליום בצורה מאוד מאוד גבוהה, ועדיין כאילו לראות התקדמות ולא להגיע למצב של אימון יתר או אפילו פציעות וכדומה. לגבי עוד אופציה, אפשר להגדיל חזרה אחת, כל סט להגדיל חזרה אחת, אחד לשבוע שבועיים. הסעיף הזה הוא מאוד מאוד חשוב, זה חשוב לשמור על המטרה. בנוסף, הסעיף הזה הוא מיועד, הוא מומלץ למי שרוצה לעבור בין תוכניות אימון. לצורך העניין, אם
היינו עושים 5 חזרות, 3 סטים, ואנחנו עכשיו רוצים לעבור למסה, להעלות את הווליום של התוכנית אימון. לא הייתי ממליץ להתחיל לעבור ישר נניח מ-5 ל-8, 10, 12, אלא פשוט כדי להצליח לשמר את המשקל, אז נניח אחת לשבוע לעלות חזרה, אחת לשבועיים לעלות חזרה, וככה כן נצליח לשמר את משקל העבודה שהצגנו ב-5 חזרות. אותו דבר כשאנחנו יורדים לכיוון הכוח, נניח מהמסה או מסיבולת לכיוון הכוח, אז כן אנחנו יכולים להוריד חזרה וכבר לעלות משקל. זה סעיף שאנחנו יכולים להשתמש בו במעבר של תוכניות אימון. הסעיף הנוסף הוא להגדיל או להקטין מנוחות, זה גם כן וריאציה שאנחנו יכולים להשתמש איתה במעבר של תוכניות אימון. לצורך העניין אנחנו היינו עושים סט מנוחה, סט מנוחה, ונחנו נניח דקה, אז כן אנחנו יכולים לעשות סופר סט ואז לנוח דקה וחצי או משהו דומה לזה, או אם אנחנו למשל היינו עושים 10 חזרות עם דקה מנוחה ולנו לנו חזרה ואנחנו רוצים לשמר את המנוחה או להקטין את המנוחה או להגדיל את המנוחה, יש לנו איזשהו משחק שאנחנו יכולים לשחק עם זה, זה מאוד מאוד שימושי במעבר של תוכניות אימון. והסעיף הנוסף, פשוט לקחת 2 משני הסעיפים, מ4 הסעיפים האלה, ופשוט להשתמש בהם ביחד בזמן שאנחנו רוצים להתקדם בתוכנית אימון. לצורך העניין, אני מחליט שאני מעלה 1 לשבועיים סט, ו1 לשבועיים אני מעלה משקל. וזה נמצא באופן רציף לאורך כל תוכנית האימון שלי, לאורך כל הבלוק של תוכנית האימון שלי, וכך אני יודע שהתחלתי מנקודה מסוימת ואיך אני צריך לסיים בנקודה מסוימת לאורך כל הבלוק. אופן נוסף, סעיף נוסף, יש לנו את הנושא של סופר סטים. זה גם דרך להתקדם. לצורך העניין הייתי עושה סט מנוחה, סט מנוחה, ועכשיו אני מחבר 2 סטים ואני נח ונח אחריהם, אז ככה אני יוצר איזשהו הגדלת הווליום, אני יכול לעשות אותו סופר סט, אותו קבוצת שרירים, אני יכול לעשות קדימה ואחורה, אני יכול לעשות למעלה ולמטה, זה איזשהו אופן להתקדמות. דבר נוסף, יש את השיטות המתקדמות יותר, שזה למשל התשה מוקדמת, עושים תרגיל פשוט ואחר כך מורכב, דרופ סט, זה גם איזשהו התקדמות, זה 2 סטים עם ירידה במשקל, אותו תרגיל. ויש פירמידות, שלמשל אני מתחיל משקל כבד ונעשה לשמר את החזרות ואני אוריד במשקל, יש דרך של לעלות חזרות ולהוריד משקל, יש דרך של להוריד חזרות ולהעלות משקל, יש כל מיני דרכים איך אנחנו מתקדמים בתוכנית אימון שלנו, חשוב שתכירו אותם ותשתמשו בתבונה בזמן התוכנית אימון שלכם, וזה ייתן לכם את ההתקדמות שאתם מצפים לראות. ועכשיו נעבור לתרגילים. אלה התרגילים שאני בחרתי בתוכנית אימון שלי. לצורך העניין, לחזה בחרתי לחיצת חזה במוט או בדמבלים, לחיצת חזה עליון במוט או בדמבלים. אלה תרגילים כבדים, לחיצת חזה בקרוס אובר, מי שלא מכיר, שלוקחים את הידיים ועם הקבלים, או גומיות, כל אחד והאביזרים שנמצאים ברשותו. זה תרגיל עם משקל קל יותר, מומלץ לעשות אותו עם חזרות גבוהות יותר, ומקבילים. מקבילים זה יכול להיות תרגיל מאוד כבד עם משקל, זה יכול להיות תרגיל עם, מעט, עם יותר חזרות ומשקל גוף, או בעזר עם גומיה. מה שחשוב שנלמד להשתמש בכל התדירות של החזרות, כדי שבאמת השרירים שלנו יקבלו את מלוא מגוון הגירויים. יש לנו אזורים בגוף שהם יותר סיבולתיים, יש לנו אזורים בגוף שהם יותר מיועדים למשקלים כבדים. אפילו בקבוצת שריר אחת, יש לנו הרי 2 סוגי סיבי שרירים, אז אנחנו יכולים לגעת בכל הטווח, כדי באמת לגרות את הגוף בכל הטווחים, לקבל את מלוא מרב ההיפרטרופיה. זה לגבי היפרטרופיה. גב, בחרתי לי את תרגיל המתח, בנד אובר ב-45 מעלות ובנד אובר ב-70 מעלות. הסיבה שבחרתי בתרגילים האלה זה בגלל שאני רוצה לתת לי ספציפית דגש מאוד על החלק האחורי של חגורת הכתפיים. פחות מעניין אותי הרחב הגבי, הוא מפותח אצלי יפה, אבל חגורת הכתפיים מאחור, הטרפזים וכל הנושא הזה פחות מפותח. כן הייתי רוצה לתת דגש שם יותר.
ולגבי כתפיים, מי שעוקב אחריי יודע שכתפיים אני פשוט מכור לאזור הזה, ואני מאוד אוהב שהאזור הזה מפותח בהרבה יותר מהידיים וכל שאר הגוף. לי ספציפית זה מרחיב את רוחב הכתפיים שלי, וזה גורם לי לראות במרכאות יותר גדול. זה הראייה שלי לגבי הנושא הזה. בחרתי הרחקת כתף, הרחקה אופקית, פייס פול, מי שלא מכיר, עם כבל עם חבלים מושך לכיוון הפנים, ולחיצת כתף במוטו בדמבלים, ארבעה תרגילים. ורגליים, בחרתי בסקוואט, הק סקוואט, יש לי מכשיר מיהודי לזה, דדליפט, פשיטת ברכיים, פשיטות קרסול נקרא לזה לשרי הסוליה, ולתאומים. באזור השוקיים יש לנו שתי שרירים מאוד מאוד עיקריים שאחראים על הנראות של השוקיים, שזה שריר הסוליה והתאומים, אז אני מכניס את זה לקבוצת הרגליים, אבל עדיין הם מקבלים ווליום ספציפי, אני לא מתייחס אליהם לווליום הכללי של הרגליים. ויד קדמית, פשיטת מרפק במוט, בסוגי רוחבים מסוימים של אחיזה, וכפיפת מרפקים יד יד בישיבה. מי שמכיר את התרגיל ה-old school ממש, זה לשים את היד נשענת על הרגל ופשוט עובדים יד יד בהטייה של הגוף קדימה בישיבה. ויד אחורית, פשיטת מרפק בפולי רגיל, קלאסי, עם חבל, עם מוט, עם מה שבא לכם, מה שבא לי בעיקרון באותו רגע, ופשיטת מרפק פולי מאחורי הראש בצורה הזאת. אלה התרגילים שבחרתי, ואותם אני אכניס לתוכנית אימון על פי השמירה של העקרונות של הוראות של התוכנית אימון. ויש לנו עכשיו, נעבור לתוכניות אימון. אני בחרתי לשתי סוגי תוכניות אימון, אתם יכולים גם לאמץ את הנושא הזה. במקביל אני אשים את התוכנית אימון בתיאור של הסרטון, תוכלו להוריד אותה, להשתמש בטמפלט הזה וערוך אותו איך שבא לכם. הכי חשוב זה באמת לשמור על ההוראות. ולגבי תוכנית אימון, אוקיי, אז ככה, התוכנית הזאת יכולה להיות מותאמת גם למי שעושה 4 אימונים בשבוע, והאמת וזהו, או 5 אימונים בשבוע, זה לא מתאים ל3 אימונים בשבוע, ובטח לא ל2 אימונים בשבוע. כל מי שמתאמן בין פעמיים ל3 עושה full body workout, חלוקות הן משונות, זה לא מתאים הסרטון הזה בכלל לדבר, זה מתאים למי שמתאמן טיפה ברמה גבוהה יותר, וכן עושה 4-5 אימונים בשבוע. אם אנחנו עושים 4 אימונים בשבוע, אז החלוקה היא ל3 תרגילי חזה, 2 כתפיים, 2 יד אחורית, זה בדרך כלל נקרא קדימה, ואימון שני זה 3 גב, 3 רגליים עם שוקיים, ידיים ועמוד, זה כל החלק האחורי שלנו. את הרגליים הכנסתי, למרות שחלק מהרגליים זה קדימה ואחורה, הכנסתי את זה עם אימון הרגליים. ואותו דבר חוזרים על זה אחרי שנחים יום שלם פה. במידה ועשינו 5 אימונים בשבוע, אפשר להכניס באימון האימון המרכזי של השבוע, קצת תוספת הכתפיים וחזה ויד אחורית. אם אתם רוצים להכניס במקום החזה יד קדמית, זה גם אפשרי. כדבר הזה יוצא לכם בדיום המרווחים, אפשר לשים פה יד קדמית, אם אתם רוצים יותר יד קדמית. וגם מה שאני הייתי מעדיף. זה לגבי התוכנית אימון, אבל התוכנית אימון הזאת היא לא באמת נמצאת כפופה כל כך לעקרונות שכתבתי בהוראות, היא כן, אבל אפשר להתאמץ יותר וכן לשחות טיפה יותר לגבי כל הנושא הזה של המנוחות ולהגיע למשהו שהוא טיפה יותר יעיל והרבה יותר חכם, מה שנקרא לזה. וזה נראה ככה. אני בחרתי לעשות שתי תרגילי כתפיים באימון הראשון, 3 חזה, יד קדמית 2, עמוד ושוקיים. כמו שאמרתי, עמות ושוקיים, אפשר להכניס את זה יום-יום, אז זה פחות או יותר מה שעשיתי. אלה שרירים שמתאוששים
אלא אם כן אתם ממש מתחילים בדברים האלה, אז אתם מרגישים טיפה שזה תפוס, אבל מאוד מאוד נדיר למצוא מצב שבן אדם יהיה תפוס בתאומים שלו יותר מ-24 שעות, ואולי למחרת עוד קצת, ולקראת הערב וכבר זה נגמר לו. אם אתה מתאמן שרק עכשיו התחלת תאומים, אז כנראה שכן אתה צריך ללכת לפי התוכנית הקודמת שכתבתי. אבל אם אנחנו כבר מתאמנים ואנחנו כן מחפשים, מתאמנים בין 4-5 פעמים ואנחנו כן מחפשים לתת, איך אומרים, פוש, אז זאת אופציה טובה. כמובן שאתם יכולים לשחק עם כמות התרגילים בהתאם לנקודות חולשה שאתם רוצים לשפר. אם למשל אתם רוצים לשפר יותר את החזה, אז אתם יכולים להעמיד בתרגילי הכתפיים, להעמיד בתרגילי הגב, או ההפך, כדי עדיין לתת את ה... לשמר אזור מסוים ועדיין לתת פוש במקום אחר ועדיין לא להגיע למצב שאנחנו מתאמנים כל כך הרבה זמן במהלך כל סשן של אימון. אז לגבי כתפיים בחרתי שתי תרגילים, שלושה חזה, שתיים ידיים, עמוד ושוקיים. באימון השני אני עושה גב, שלושה תרגילים, רגליים, שלושה תרגילים שזה כולל שוקיים, יד אחורית, שתיים ועמוד אחד. ובאימון השלישי אני עושה כתפיים, אנחנו נחים פה 48 שעות בין הכתפיים. ופה בחרתי שלושה תרגילים, אז פה כנראה ייכנס פה שלושה תרגילים פשוטים, ופה יהיה אחד פשוט ואחד מורכב. גם פה אותו דבר יהיה, אבל לגבי האימון הזה, אז אני עושה פה יד קדמית, וגם כן יש לי פה שתי ימים רווח, כאילו 48 שעות, עמות ושוקיים. בעמות ושוקיים אתם רואים, אני חוזר על זה כמעט כל יום, אז כמעט חוזר כל יום. כמו שאמרתי שאפשר לסחוט את האזורים האלה קצת יותר. ובאימון הרביעי אני עושה חזה, יד אחורית ועמוד ושוקיים. אם אתם מסתכלים מהיד אחורית, ליד אחורית פה יש 48 שעות. כמובן שמהאימון הזה לאימון אחרי זה יש מרווח גדול, אבל האמת שאני פחות מעניין אותי יד אחורית. פשוט פחות מעניין אותי. כמובן שיד אחורית עובדת בלחיצות, אז זה פחות מדאיג אותי. ובאימון החמישי שוב שתי תרגילי כתפיים, שלוש גב, שלושה רגליים, שתי ידיים ועמות. וזה ככה איך שאני אמור לחלק את תוכנית האימון שלי, חמישה אימונים בשבוע. מבחינת הווליום אני שוב נמצא באזור ה-15-19-20 סטים בשבוע לכל קבוצת שרירים. זה אומר שיש פה המון המון עבודה, יכול לקחת לי אימון בין שעה לשעה ורבע, אבל אם אני יכול לעשות סופר סטים לצורך העניין עם החזה והידיים כדי לייעל את הזמן, גב עם רגליים, אני יכול להגביר את המהירות עדיין כדי לקבל קצת פקטור קצת אירובי, כי אני לא עושה אירובי בכלל. שוב חברים, זה הכל תלוי במטרה, כל אחד שיעשה את זה לפי ההתאמה שלו לגבי התוכנית אימון שלו. וזהו חברים, זה לגבי הסרטון, מספר החזרות שיתאימו למטרות שלכם. אוקיי, אני כמו שאמרתי, אני אוהב לגעת בכל הקשת, אז מה שאתם רואים פה זה לא בדיוק מה שיהיה, אבל אני אסדר את זה ואני אעשה את זה מתאים למה שאני צריך. אז זהו לגבי הסרטון הזה. אם יש לכם איזשהם שאלות לגבי איך לבנות תוכנית אימון, אני אשמח לענות. ואם עד עכשיו לא נרשמתם לערוץ שלי, אז זה הזמן, תירשמו עכשיו במיוחד בזמן הקורונה. יש הרבה זמן ללמוד דברים חדשים, יש זמן להתפתח, אתם יכולים לעקוב אחרי מה שאני עושה, ועוד אחרי הרבה אנשים שעושים דברים מעניינים. אבל לגביי, אז אתם יכולים לעקוב לגביי, להגיב, לעשות לייקים, להירשם לערוץ, פשוט להראות איזשהו עניין במה שאני עושה, וככה גם אם יש לכם שאלות אז אני אוכל לעשות סרטונים שמתאימים לשאלות הספציפיות שאתם רוצים. וזהו לגבי התוכנית אימון שלי. תודה רבה חברים שצפיתם, ואני מקווה שלמדתם משהו אחד או שתיים. ויאללה חברים, התראות, שיהיה לנו שנה טובה ורק אהבה והצלחה, והכי חשוב בריאות, שמרו על עצמכם מהקורונה הזאתי, זה פשוט עושה לנו מלא מלא בלגנים. יאללה חברים, ביי.